הוא שילוב של כמה דברים שלא מסתדרים להם. יהודי, כהן. כותב להם במדוברת לבנונית, מדבר איתם בטלוויזיה במדוברת לבנונית. شو عملوا الفلسطينيين شو انتوا عملتوا يا فلسطينيين هو قاعد بمنظور اكاديمي يهاجم الجميع لكن هو نفسيته حمساوي بيتوم بالهم احد שמדבר אסלי ده يوصر لهم דיסוננס קוגניטיבי, ולכן הם מקשיבים לשמוע מה יש ללובנני הזה להגיד להם עם שם כהן. هذا واحد مارق عابر في كلام عابر. هذه تغريده من ايدي كوهين. ايدي كوهين. ايدي كوهين. ايدي كوهين. كوهين هذا اليهود الخنزير. كل المودين، ارغوني المودين של كل العالم العربي عقوبين اخر التويتر שלי وגם מנסים לחשיל אותי. אני אימפריה של בן אדם אחד. בעבור רבים בישראל השם אדי כהן לא אומר הרבה. אבל אצל השכנים קשה למצוא מישהו שלא מכיר את המזרחן הישראלי שהפך לאושיית רשת לוהטת בעולם הערבי. הוא בيتحكم في المزاج العربي كل صباح يعني يكفي ان يكتب تغريده واحده فتجد ان العرب مستقطبين. هو الشخصيه الاسرائيليه الوحيده والاكثر تاثيرا في سوريا وفي دول المنطقه. היום נפתח עידן חדש ביחסיה של מדינת ישראל עם העולם הערבי. בימים שבהם ישראל חותמת על הסכם שלום היסטורי עם האמירויות ועם בחריין, I say, אסלאמו עליכום. אסלאם עליכום ורחמתולה וברכתו. בנג'מין נתניהו, שוקרן לק על אחתיאר כסלאם. כדאי לזכור שבשנים האחרונות המסרים מישראל בערבית ברשתות החברתיות מילאו תפקיד בהכשרת דעת הקהל בצד השני. עזרנו, סייענו, חשפנו את האמת של ישראל. אנשי המפרץ, סעודים, מאמרת, כבר לא מאמינים לתעמולה הפלסטינית. כמו מזרחנים אחרים ונציגי הממשל הישראלי הדוברים ערבית, את דרכו בזירה התקשורתית החל אדי כהן, יליד לבנון, בערוצים הערביים. לכאורה כדי לסייע להסברה הישראלית בעולם הערבי. למה מי מדע מלסלם אליום? בחמאס? בפתח? כל אחד ביותר לתני? אך לעתים קרובות השמיע שם אדי עמדות נפיצות. والمصريين صدقني يخنقون حماس اكثر من نحن عم نخنقهم السيسي صهيوني اكثر مني. את האקזיט התקשורתי שלו עשה כהן לא באלג'זירה או בערוץ אחר, אלא בחשבון הטוויטר הפופולרי שלו, שכיום לא נופל מבחינת עוקבים מהחשבונות של הדוברים הרשמיים של ישראל בערבית. מה צייצת היום? היום, דווקא יום חלש, יש תמונה של נסראללה. כיום יש לי מעל 300 אלף עוקבים. 99% ממנות ערב. אצל השכנים שלנו חשוב להבין, השיח נקבע היום ברשתות החברתיות, ולאו דווקא בתקשורת המסורתית. הערבים צמאים למידע. אין להם אמון באמצעי תקשורת שלהם. יש המון דברים שהערבים לא יודעים, כי התקשורת שלהם לא מאפשרת להם. כי יש מרשבת. ערבים רוצים לדעת על ישראל, על היהדות, על מה שקורה בתוך ישראל. כל פעם שאני מפרסם משהו שמבחינתנו זה ברור שהיה, אצלם הם מופתעים מחדש. כל אלה הודעות. דוקטור אידי כהן, אני אגדר פי סנטים פקט, בס יעני עבר תגרידת, אנו יגייר קנאת הכתירים מן הערב. לפעילות הרשתית של אדי כהן יש כמה רבדים. אחד הבולטים שבהם הוא ניסיון לפי ראייתו לעשות הסברה אלטרנטיבית לישראל בעולם הערבי. אוסלו מת, סיידת אל-עזיזה, אוסלו מת, מה פי אוסלו? אנחנו אסחאב אל-חק. הסברה שאינה מתחנפת לצד השני כהגדרתו. יחסו התוקפני לירדן ולמלך עבדאללה הוא דוגמה טובה. האקדמיה הישראלית המוסיר לג'דל אדי כהן סחרה من تصريحات الملك عبد الله الثاني ونشر هذه التغريدة. يقول فيها: مسؤولو ملك الأردن وأتباعه القلة يهددون بحرب، لو صارت حرب لا سمح الله سنحتل الأردن بدبابتين في 3 ساعات. شو رأيك في صريحه اللي طلعه الحكي أنه نحتل الأردن 3 ساعات؟ يخلص شواربه يجرب وشو كيف يدعس عشان كاشر. ملك يردن أمر شيروشلايم لو شيخت ليهودين بإسرائيل شوتكين. أنا لو شوتك نصت نجد الملك. יש אנשים אומרים נתן אתה גורם לנזק הסברתי. למדינה כמו מדינת ישראל צריך שיהיה כבוד, כבוד לאומי. כאשר כל היום, בוקר ערב, המצרים, התקשורת המצרית האנטישמית, תוקפת את ישראל, קם בישראל אדם אחד, קוראים לו אדי כהן, והוא
מעמיד אותם במקומם. يعني انتم فلسطينيين من انتم شوف العراق انت عراقي كله كمامه كله زباله بالطريق انت بتدي ايش الناس اللي هوين بالبيلوت شو الاوباميش ازوسه نزق للاصبره كش الاصبره الاسرائيليه مבוססت على ذخيله هتبتلوت عظميت شيخخات الهستوريا شيخخات الدات وكل ما احنا عايزين زرق سلام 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 وسلام אז הם מעריכים מישהו שמגיע אליהם ואומר להם את האמת. ג'מאל עבד אל-נאסר ואל-קג'בי صنع شعب اسمه الشعب الفلسطيني. كيف يعني؟ אתה יורד על המלך עבדאללה, אתה קורא לנשיא סיסי סהיוני, יותר ציוני ממני. אני לא חושב שהדבר הזה הוא טוב ליחסים של ישראל, לא עם מצרים, לא עם ירדן ולא עם הרחוב הערבי באופן כללי. המטרה שלי לשנות קצת את החשיבה וגם להוריד במעט את השנאה שיש. ערבים כיום יודעים שישראל היא לאויב. ערבים יודעים כיום שאיראן היא האויב, שהפלסטינים הם לא תמימים כמו שהם הציגו את עצמם. הוא לא מנסה להסתדק או להתייפייף, ואפרופו דווקא מה שהוא אמר על נושא של כבוד, של הסיסי, ומלך עבדאללה הוא זה שהגן על מלך סעודיה ועזב רעיון של דבר חסר תקדים. אני שואל, בית אללה, בית אללה, בית אל-אסלאם. ليس بيت ابن العاهر هذا شو اسمه لا لا يمكن شو هالحكي انا ما في خط احمر انا ما فيني احكي עוד רובד שנוי במחלוקת בפעילות של כהן הוא הפצת מידע סנסציוני ולא מאומת על המתרחש בעולם הערבי. כך היה בינואר 2019 כאשר הפיץ שמות של חברי פרלמנט שהשתתפו כביכול במשלחת עיראקית שביקרה כאן בחשאי. מן אין לך בהזה المعلومات انت من اين حصلت على هذه التفاصيل انت تذكر اسماء وتتهم اشخاص אדי לא יודע בכך, אבל חברי פרלמנט לא באמת היו במשלחת. זו הייתה פשוט הזדמנות נגח בכמה מחוקקים שלא אוהבים את ישראל. هل صدقت توقعاتنا حول بقاء الاسد ام صدقت توقعات ايلي كوهين اللي بشر بسقوط الاسد باول شهر السابع. אבל אדי ממשיך להפריח בלוני ניסוי. בחודשים האחרונים ניסה להריץ קמפיין תודעה שמבשר על לכתו של אסד, מה שלא קרה. אני נמצאת בקשר עם אנשים שחיים במחנות עקורים באוהלים, והם שולחים לי ציוצים של אדי ואומרים לי, באמת, אסד הולך ליפול, אנחנו נוכל לחזור לבתים שלנו? רבים גם מאמינים שהוא קשור למוסד, ואז הם חושבים שהמידע שהוא מספק זה מידע אקסקלוסיבי. הוא אקסקלוסיבי כי הוא פשוט נוציא אותו מהראש שלו, אז ברור שהוא יהיה אקסקלוסיבי, כן? להפיץ פייק ניוז, אני בעינך זה קביל. תראה, גם אם זה נכון, זה אפס לעומת מה שעושים נגדנו בעולם הערבי. אני בעד ישראל. אם זה אינטרס ישראלי להגיד א', ב', ג', זה אינטרס ישראלי. אני פועל נגד איראן וחיזבאללה, ולא אובייקטיבי כאן, ואומר את זה במפורש. العرب اللي حسن الحظ استيقظوا من غيبوبتهم والآن هم يعلمون بأن العدو الأول هي إيران. יש פגם בלהראות אך ורק את הפגמים והבעיות של הצד השני ולא לדבר על עצמך, אפילו כאשר אתה מדבר על הסברה ולא על עבודת אקדמיה. اعطيني اسم كاتب فلسطيني بالقرون الوسطى، اعطيني عمله فلسطينيه، اعطيني علم فلسطيني، حتى العلم اخذته من الاردن. كيفان شذا مصيب اختك بعمده شبه انت لو مودي بشوم دبر، انت ليتيغاتور ببيت مشبات، انت بالي تئون تعانات نגד الصد الثاني وانت لو مسوقه لاوت تيبات ديكور. عفوا عفوا سيد مردخاي، عفوا. باسرائيل الرسميه زيود הרבה לפני ايدي اتا بوتنشال برشاتات الخبراتيهات كدي لاعير مسارين بالعربي. نحن نواصل طلعاتنا، نحن نواصل نشاتاتنا لنحمي سماء إسرائيل. حوارنا مباشرة ربما لأول مرة عشرات الآلاف بين المتابعين والمشاهدين في العالم العربي. משרד החוץ, דובר צה"ל בערבית ומשרד ראש הממשלה מתחזקים חשבונות פופולריים שיצרו גשר לדיאלוג. يرحب الشعب الإماراتي بما تقوم به إسرائيل بالعربية وإسرائيل في الخليج. אבל נראה שכהן, שאינו קשור כיום לממסד, הצליח לפצח עוד משתנה במשוואה. עם מאות אלפי אנשים בעולם הערבי שקוראים את ציוציו בשקיקה, קשה להתווכח. בין שהם אמת, בין שהם שקר. גם אם הם מעצבנים וגם אם הם מתקבלים בהתלהבות. אני צל צילו של אדי כהן. יש לו 300 אלף עוקבים, כמה לך יש?
בקושי 7,500. הרשת החברתית נתנה לנו אופציה להיכנס דרך הדלת האחורית, לבוא ולהגיע לאזרח הפשוט בעולם הערבי, באופן שהמדיה הקלאסית אף פעם לא נתנה לנו אופציה לעשות את זה. אשמח שתהיה נוכחות ישראלית מסיבית בטוויטר ובפייסבוק, וזה רק יעשה טוב למדינת ישראל. אנחנו צריכים ליצור לא רק שיח, נוכחות וגם השפעה בעולם הערבי. אני שמח שיש חבר'ה כאלה, ואני גם קורא להם להיות יותר פעילים, לכתוב יותר, מה שבא להם.